של התוכנית היא מסלול התמחות בין 12 שבועות, שהוא מיועד לסטודנטים ובוגרים צעירים של MIT בחברות ובאוניברסיטאות בישראל. השנה שלך MIT ישראל, למעלה מ-75 סטודנטים לישראל במסגרת תוכנית זו. אם למישהו ממכם יש שאלות לגבי MIT ישראל, אנחנו מאוד נשמח אם תשלחו אלינו לקונטקט את ביובורד, ואנחנו נעביר את זה לדיוויד דולר שהוא אחראי על MIT ישראל. לאחר האינטרודקשן של MIT ישראל, אני רוצה לתאר את, להציג את מיכל. רואים את מיכל במקרה? כן, רואים את מיכל. יופי, מעולה. יופי, אז ממש בזמן מיכל חזרה אלינו. מיכל היא כרגע אקזקטיב דירקטור של הארווארד Office of Technology Development. מיכל נמצאת בארווארד כבר מספר שנים רב. היא למעשה, לפני כן היא עבדה, שנים רבות לפני כן היא עבדה בחברת Compugen, שזו חברה שגם לי יצאה לעבוד בעבר, לא עבדנו ביחד, אבל עבדנו שם. אני מכיר את מיכל כבר למעלה מ, אני חושב, 10 שנים פה בבוסטון, היא תורמת מאוד לקהילה, היא אדוויקט של ביוברון, יש לה ידע עצום על העברת טכנולוגיות מאוניברסיטאות לתעשייה, להקים חברות, להעביר את זה לישראל. אני חושב שכולנו מאוד נהנה מהידע שלה, ונוכל להפנים איך אנחנו בתור פוסט-דוקים או סטודנטים באקדמיה יכולים אחד לעשות פטנט של הטכנולוגיה שלנו, ואולי ליהנות מהרויאלטיז בעתיד, או דרך גיסה לקחת את הפטנט ולהקים חברה על בסיס של הטכנולוגיה. אז עוד פעם, it's a great pleasure to introduce מיכל. תודה רבה מיכל שהצטרפת אלינו, ואני אשמח לשמוע את מה שאת רוצה לספר לנו. מצוין, אז באמת אני גם שמחה על ההזדמנות, אני יודעת שזה חלק שני של סמינר שהיה צריך לקרות לפני כמה שבועות, אבל באמת ההזדמנות עכשיו היא להעביר אותו בעברית, אז אני במיוחד שמחה לעשות את זה היום. אני הכנתי איזושהי מצגת שבעיקר נותנת מסגרת לדיון הזה, אבל אני הייתי מאוד שמחה לקבל תגובות בזמן אמת. אני חושבת שחלקכם היו בסמינר הקודם, ואחד הדברים שהיו קצת קשים זה באמת לא לקבל פידבק על האם הדברים שנאמרים הם רלוונטיים לכם, והאם יש דברים, יש שאלות או דברים כאלה. אז אני מאוד רוצה לבקש ולהתחנן שאם יש איזה שאלות או הערות, אז אנא, אל תרגישו שאתם לא יכולים לעצור את הרצף ולשאול או להעיר וכן הלאה. אז באמת, אני אולי אתחיל באיזושהי הגדרה שלקחתי מוויקיפדיה למה זה יזמות מדעית. אז יזמות מדעית לפי ויקיפדיה זה המצב שבו אתה מזהה ומכיר בכך שיש איזושהי הזדמנות עסקית שמבוססת על תגנית מדעית ופעולה שנועדה לנסות לקדם אותה. רק שנייה אחת.
שלום לכולם, יש לנו בעיה טכנית עם הקו של מיכל, היא כבר תחזור אלינו, בסדר? אז הצלחנו להתגבר על התקלה, והנה מיכל איתנו שוב. מיכל? כן, אוקיי, אז לא שמעו שום דבר ממה שאמרתי, מתי התחלתם לשמוע? מההתחלה. מההתחלה, אוקיי. אז אני בסדר. אז טוב, התחלתי בזה שרציתי לבקש שתנגישו מאוד חופשי לשאול שאלות ולהגיד תגובות ולהעיר הערות במהלך השיחה הזאת, כי זה קצת קשה לדבר אל המחשב ולקוות שאתה באמת מעביר איזשהו מסר שמישהו מתחבר אליו, אז אם זה בכתיבה או אני לא יודעת אם יש סיכוי טועל מיוט ולהעיר הערות, אבל אני אשמח. ועכשיו בגלל שאנחנו כבר 12 דקות לתוך הדבר הזה, אז אני אקפוץ ישר להגדרה של מיכל, של מה זה סיינטיסטיק אינטרפרנרשיפ או יזמות מדעית. אז בדרך כלל כשחושבים על יזמות מדעית, הרבה פעמים המונח הזה מתקשר בצורה הכי טבעית לנושא של סטארט-אפים. שהנה הייתי מדען וגיליתי תגלית ועכשיו יש סטארט-אפ. אז מהניסיון שלי, רציתי בעצם לצייר עבורכם יריעה קצת יותר רחבה של איך אני רואה צורות שונות של יזמות מדעית שאפשר להתחבר אליהן כל אחד לפי מה שמתאים לו, לפי צורת הקריירה שאתם בוחרים, לפי הנטיות האישיות שלכם, לפי האישיות שלכם, לפי סגנון חיים וכן הלאה. זה לא חייב להיות סטארט-אפ, אז אפשר להיות מדען במשרה מלאה במוסד אקדמי, ועדיין להיות מעורב בפרויקטים יזמיים, אפילו בתוך המעבדה, אפשר לבחור לעשות פרויקטים שהם יותר אפקטיביים ויגיעו בסופו של דבר להיות מתורגמים לאיזשהו מוצר שיגיע לשוק, אפשר לחבור ולעשות שיתופי פעולה עם תעשייה, גם בתוך המסגרת האקדמית, בזמן שאתם נמצאים שוב במשרה מלאה, ואפשר לעשות את זה דרך קולבורציות, אפשר לעשות את זה דרך זה שמקבלים מימון מחברה, אפשר להצטרף לסיינטיפיק אדוויזרי בורד של חברה, אפשר להיות יועץ של חברה, אפשר, במצב הקיצוני אפשר לעבור לעבוד בחברה, אבל כל הדרכים האלה בעצם יכולות לתת לכם חשיפה והזדמנות להיות שותפים בפרויקטים
שיש בהם סיכון וסיכוי, ובסופו של דבר מפורגמים למוצרים או לשירותים שמגיעים לשוק. הצורה הבאה זה באמת דרך הצינור היותר מסורתי של סטארט-אפ, שבו מקבלים, מביאים רעיון ומקימים חברה ונמצאים באינטראקציה עם משקיעים וכן הלאה. ושוב, המסר הוא אפשר לעשות את זה בתוך האקדמיה, אפשר לעשות את זה מחוץ לאקדמיה, כל אחד לפי מה ש... לפי שאיפותיו ולפי טעמה והבחירות שלו. אז אני מדברת טיפיקה על באמת הזדמנות בתוך האקדמיה, ורק להגיד שבסופו של דבר האקדמיה היא מנוע מאוד מאוד חשוב, שממנו יוצאים הרבה מאוד מרוב הרעיונות, רוב הטכנולוגיות שבעצם מניעות גם תעשיית התרופות וגם תעשיות הביומדיקל האחרות, וההיסטוריה של הנושא הזה, של באמת העברת ידע מתוך האוניברסיטה לחברות ולטובת חולים ולטובת החברה בכלל, יש לה היסטוריה מאוד מפוארת, שלוש נקודות ציון שהן חשובות לפחות בקונטקסט האמריקאי והישראלי, זה שב-1925 קרה האירוע הראשון הזה של העברת טכנולוגיה, כאשר בעצם גילו שוויטמין D יכול למנוע את מחלת הרקחת, והיה צריך למצוא איזשהו מנגנון שיאפשר לטכנולוגיה הזאת או לתגלית הזאת לעבור מהאוניברסיטה לידיה של חברה שתוכל לפתח אותה, ואז המציאו את המנגנון הזה שנקרא סילקרמשטיין. בארץ יש היסטוריה מאוד מפוארת, ובחרתי את ידע גם כי אני בוגרת המכון, אבל גם בגלל שבעצם ידע היום הוא הארגון שהביא הכי הרבה פירות מתוך העברת ידע בין מוסד אקדמי לבין חברות, יותר מכל מוסד אחר בעולם. ידע הביא מספר תרופות משמעותי, ויותר מזה, מבחינת הפירות הפיננסים, הכלכליים, הוא כבר מספר מאוד גדול של שנים, המוסד שמקבל הכי הרבה תמלוגים מהפיתוחים שהועברו לתעשייה, יותר מכל מספר אחר בעולם, אפילו לא משוכלל לגודל או לתקציב או לשום דבר, פשוט אבסולוטי. והאירוע השלישי ששמתי על השקופית הזאת זה בעצם מתייחס לארצות הברית, שבה כל הרעיון הזה רק התחיל להיות מיושם בשנות ה-80, והיום הוא יחסית מאוד מאורגן כאן, ואם נרצה אחר כך לדעת בנושא הזה שבאמת העברת ידע מארצות הברית לישראל, אם זה משהו שהוא רלוונטי למישהו מכם שמעוניין לחזור עם רעיון לארץ, אז אפשר לדבר מאוד בקצרה על מה המשמעויות מבחינת הבעלות על קניין רוחני וכן הלאה פה בארצות הברית. אז כאן יש כל מיני דוגמאות של תרופות וטכנולוגיות שעברו. אני חושבת שאם תרצו לקבל את המצגת הזאת, זה לא תהיה בעיה, נכון גיל, סיגל? אני מניחה שזה לא בעיה, אז אני... כן, כן, אנחנו נוכל לשלוח. מצוין, אז בשמחה מבחינתי. אז באמת בואו נדבר קצת על התהליך בתוך אקדמיה, של איך נראה המסלול, מרעיון ועד בעצם... איזשהו שיתוף פעולה או איזושהי העברה מתוך התעשייה בצורותי השונות. אז הדבר הראשון שבאמת צריך לחשוב עליו מהו הרעיון המדעי שמצדיק את כל המאמץ הזה של ללכת ולראות אם אנחנו רוצים לעשות איתו משהו. משם אנחנו,
הדבר שבדרך כלל קורה, כשזוהה רעיון שנראה שהערך שלו מספיק משמעותי בשביל להתאמת ולנסות לפתח אותו, בדרך כלל תהיה הגנה בפטנט, תקרה כאחד השלבים הראשונים, אחר כך בדרך כלל נצטרך לעשות זאת עבודה מדעית, כדי גם להראות, להוריד את הסיכון, להראות את הפוטנציאל המלא בצורה יותר משמעותית, וגם בשביל לחזק את ההגנה הפטנטית. במקביל או קצת אחרי, בדרך כלל יהיה שלב שבו מנסים לדבר עם או חברות קיימות או משקיעים שנקים בחברה חדשה, יהיו הסכמים שיחתמו סביב זה, ואז בעצם הטכנולוגיה תעבור לידיים תעשייתיות ותפתח ותקווה שתגיע בסופו של דבר לשוק. אז נתחיל לדבר על, על באמת על החלק הראשון הזה של זיהוי ההזדמנות, והדבר הראשון שאני אגיד זה אולי הוא לרובכם, אולי הוא סוציאלי, יש, הסביבה האקדמית היא סביבה שבעצם בנויה ומתומרצת על ידי פרסומים מדעיים, וזה בעצם שם איזשהו נניח אילוץ שבתחומים אחרים אנחנו לא רואים אותו, להתגרז ולרשום פטנט על דברים, על רעיונות, לפני שהם באמת מוכנים לבחינה מסחרית, אבל הסיבה לזה היא שמרגע שפרסמנו את הרעיון או את העבודה, אי אפשר יהיה להגן עליה יותר בפטנט, ולכן טיפ מספר אחת, שעוד פעם אולי הוא נראה מאוד טריוויאלי לרובכם, הוא אם אתם עובדים על משהו חשוב ונראה שיש לו סיכוי להיות מתורגם בסופו של דבר למוצר, אז צריך לבדוק ולנסות להעריך האם צריך להגן עליו בפטנט לפני הפרסום, וצריך לתת קצת זמן בשביל גם להכין פטנט וכן הלאה. אז אם אתם עובדים על משהו חשוב, דברו, אם אתם במסגרת אקדמית, אז דברו עם המשרד לפיתוח טכנולוגיה במוסד שבו אתם נמצאים. אם אתם לא נמצאים במסגרת כרגע, אתם בין לבין, אז תנסו למצוא מישהו שמבין משהו, תלוחם את הולדה אם אתם רוצים, שיגיד לכם אם הוא חושב שצריך להגן על זה, כי עוד פעם אחרי שפרסמתם, זה באמת, אני חושב שאין זה דבר על זה פעם שעברה, אבל חשוב שלדבר זה לא מזיק, זאת אומרת, יכול להיות שההחלטה בסופו של דבר תהיה שאפשר לחכות ואפשר לפרסם, והדבר שהוא באמת משמעותי יקרה אחר כך, אבל זה משהו שכדאי לחשוב על הכל. מבחינת הדיהוי שבאמת רעיון או איזושהי תגלית או איזשהו פיתוח שאתם עובדים עליו מצדיק ויש לו את הפוטנציאל, אז באמת שמתי פה איזושהי רשימה שלפחות אני עובדת לפיה כשאני מנסה להעריך פרויקטים שמגיעים אליי. אז באמת, הדבר הראשון, ובתור מדענים, אני חושבת שזה עושה את זה די קל בשבילכם, השאלה האם באמת יש משמעות מעשית לעבודה של המושים, האם היא יכולה להיות, האם היא מתייחסת לאיזשהו צורך שאפשר להגדיר אותו בצורה יחסית ברורה. והאם יהיה העובדה שעכשיו פיצחתם או מסעתם את הטארגט הזה או את החלבון הזה או את הטכנולוגיה הזאת יכולה לפתור בעיה קיימת, כזו שזה בעיה ברמה הקלינית או איזושהי בעיה ברמה של ריסוץ' טול, של כלי שיכול
לעשות את זה בצורה שבה יעשה מחקר או איזשהו דיווייט שמשנה. הדבר השני זה באמת החדשנות, וכאן, אם זה דיברה על זה פעם שעברה, אבל אני אזכיר את זה, כי זה דבר שאני מזכרת בו הרבה, שאנשים הרבה פעמים מגלים מכניזם חדש שמסביר איך למשל תרופה מסוימת עובדת. מבחינה מדעית זה תגלית סופר חשובה, ויכולות להיות לה השלכות מאוד מאוד חשובות על פיתוח תרופות בעתיד, אבל באותו רגע שזה קרה, בעצם אין הזדמנות לפטנט חדש. כי אם אנחנו כבר יודעים שתרופה מסוימת עובדת בסרטן, אז משרד הפסטים זה לא אכפת לו שאתה יודע יותר טוב איך זה עובד לסרטן. אם כבר אם התרופה מסוימת או הטרגט המסוים כבר זוכה כקשור לסרטן, אז בעצם ההמצאה היא השימוש של התרופה הזאת לסרטן, ואין המצאה חדשה שנבעה מתוך זה שעכשיו הבנת מה המכניזם. אז במצב כזה, הרבה פעמים הדרך להתקדם היא לא לעשות פטנט עכשיו ולנסות למסחר את זה, אלא לנסות לראות איך הידע החדש הזה שלגבי המכניזם יכול לתרום לאסטרטגיה יותר חכמה ויותר נכונה, למשל, בגילוי של תרופות חדשות שקשורות לאותו מכניזם. וההמצאה האמיתית שאפשר להגן ולמסחר עליה, תגיע רק אחרי שבעצם הידע הזה ינוצל בשביל לתכנן, אם זה סקרין יותר חכם לתרופות או איזשהו פתרון אחר. אז רק ככה לציין את זה, כי הרבה פעמים אנחנו מתבלבלים והרבה מדענים מרגישים מאוד מתוסכלים, כי הם עושים עבודה שמבחינה מדעית היא עבודה מדהימה שפותחת אופקים חדשים לגמרי בנושא מסוים, אבל מבחינה פטנטית אין לה משמעות. דברים שהם יותר אטרקטיביים זה אם יש לנו בעצם מולקולה ביד או איזשהו מכשיר שאפשר להגן על הייצור שלו, זאת אומרת על ההרכב שלו, אם זה הנוסחה הכימית של תרכובת כימית או נוגדן חדש או מכשיר חדש, לעומת שימוש במשהו שכבר קיים שההגנה הפטנטית עליו יותר מצומצמת. אחת הסיבות שזה גם מאוד אטרקטיבי זה שבעצם ברגע שהגנת על המרכיבים ועל על החומר עצמו, אז יש בעצם קו ישר שהולך מהדבר שגילית היום לבין המוצר הסופי. אם מישהו גילה פיתח נוגדן כנגד טרגט מסוים, אז יש סיכוי מאוד מאוד גדול שהנוגדן הזה הוא יהיה תרופה עצמה. וכשמסתכלים על ההצלחות מבחינת באמת גם פיתוח שמצליח להגיע מהמעבדה במוסד האקדמי אל השוק, אז תסתכלו על הרשימה, כשתקבלו את המצגת, תסתכלו על הרשימה של ההצלחות, רוב ההצלחות האלה הן בעצם באמת מולקולות ביולוגיות, כי כשזה מגיע לכימיה או לדברים כאלה, זה עובר כל כך הרבה גלגולים, והרגע שזה יצא מהעבודה עד המוצר הסופי, שהרבה פעמים קשה כבר לראות את המסלול הזה, והרבה פעמים המשמעות של זה זה שאי אפשר למפות בחזרה לתגלית, והחוקר שגילה לא נהנה מהפירות של העבודה שלו. דברים נוספים שאני מסתכלת עליהם זה בעצם כמה גדולה ההתלהבות שלכם. זאת אומרת, ואתם יכולים לשאול את עצמכם, כמה גדולה ההתלהבות שלי, כמה אני מוכן עכשיו לעבוד שעות נוספות ולא לשם בלילה ולעבוד בכדי שבוע, ולהקריב מזמני ומרצי בשביל לקדם את הדבר הזה. ולפעמים זה עושה את כל ההבדל. אני יכולה להגיד לכם שעוד פעם אני רואה פה את זה, אני אומרת, לא מלהיב אותי, אבל אין לי ברירה אלא להיסחף בהתלהבות של החוקר, והרבה פעמים החוקר מנצח, לא בקרב על האם זה יקרה או לא יקרה, אלא פשוט באמת בלסחוף גם אותי בהתלהבות ולגרום
לי להיות מושקעת יותר ולעזור יותר, אז זה פקטור מאוד משנה, ופה העצה שלי זה פשוט להקשיב לבטן שלכם, נכון שיש הרבה טעויות שאפשר לעשות, ואפשר ללכת בכיוונים לא נכונים, אבל אם ההגשה שלכם מאוד חזקה, שהדבר הזה הוא באמת משמעותי מאוד, אז ללכו על זה, אני חושבת שאתם יכולים לסמוך על הידע שלכם ועל ההבנה שלכם, שתדחוף לכם בכיוונים הנכונים, ומעבר לזה, אני מדבר תכף על איך כאילו לצרף להרגשת הבטן הזאת גם את הכלים שיעזרו לכם להחליט בסופו של דבר האם זה נכון, וכן, אז איך לקדם את זה. אז אני אדלג על הדבר הזה, ואני אספר לכם סיפור קטן באמת על הנושא הזה של דיהוי הזדמנות, ואיך יכול, לפחות המקרה שאני מסתכלת עליו פה, זה מקרה נורא יפה של באמת איך תגלית מדעית בסיסית יכולה להתרגם למשהו די מדהים. אז הסיפור שאנחנו נספר, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות, זה קצת פוס קטן, אבל יש פה הודעה לעיתונות של חברת איקסן, חברה אירופאית, שמספרת שהיא נכנסת להסכם של צריכה במחקר עם הרווארד מדיקל סקול, כדי לגלות, כדי כתוב כאן לגלות ולפתח בוטוקס מהונדס בשביל כל מיני אפליקציות חדשות. והסיפור מאחורי הדבר הזה הוא בעצם ש מין דונג, הבחור שבויין פה, חוקר מאוד מאוד יותר, אינסטרקטור בקושי, בחלק הכי נידח של הרווארד מדיקל סקול, שכבר תכף לא יהיה קיים, שזה המרכז, זה הפריימט סנטר, שהגיע אליי יום אחד וסיפר לי שהוא מצא רצפטור חדש לבוטולמים טוקסין, והוא רוצה לכתוב על זה בכם. ואז ביקשתי שסתובת עצמו, הוא אמר, מצאתי רצפטור חדש שלא ידעו עליו קודם, ושאלתי אז מה עושה הרצפטור, אז אמר לי, הוא בעצם קולט את הטוקסין ומכנסו לתאים. אז אמרתי, ומה מיוחד בו? אז הוא אמר, אני עוד לא כל כך יודע, אבל הוא חדש, ואף אחד עוד לא ידע שהוא קיים, והנה אני יודע. אז ניסיתי להסביר שבעצם אנחנו פטנט, אז הוא אמר, אבל אני מאוד רוצה שנכתוב פטנט, אז באתי, פטנט צריך לחסות מוצר. אז לא לחשוב מה המוצר, כאילו, יש לך פה רצפטור שקולט את הטוקסין, אבל אני לא רואה מוצר, אז בוא נחשוב, האם הרצפטור הזה יודע לעשות משהו שרצפטורים אחרים לא יודעים, האם הוא קושר משהו שלא קושר כל, מה צריך לעשות, בגדול אני לא יודע. אז עשיתי איתו עסק כזה, שאנחנו נלך, אנחנו נפעל בשני מסלולים. מצד אחד הוא ימשיך את העבודה שלו לנסות ולהבין, במה שונה הרצפטור הזה מרצפטורים אחרים, ומה המשמעות הביולוגית, ואולי באמת בראייה קדימה על משמעות קלינית. ומצד שני, אני אלך ואני אחקור בעצם את תעשב, כי בוטוקס זה דבר שמאוד מאוד מעניין אותנו, אז אני אלך ואני ליצור קשר עם החברות שמסחרות את את המוצרים של בוטוקס היום, אני רוצה להבין האם יש בתעשייה הזאת או בשוק הזה, יש איזה שהם אתגרים שהתעשייה מנסה לפתור. אז הוא הלך לעשות את שלו, ואני הלכתי ודיברתי עם החברות שלו בסחרות, זה אלרגן, איקסן, ומספר חברות, וניסיתי לשאול את השאלה, מה האתגרים שאתם, אז כמובן הם לא רק רוצים לספר, כי כמובן שבוטוקס זה הדבר הכי טוב בעולם, אבל בכל זאת, בשיחות חוזרות ונשנות, אני הצלחתי להבין שאחד האתגרים הכי חשובים היום בתעשיית הבוטוקס, זה שהבוטוקס הוא לא נקלט בצורה מאוד טובה על ידי התאים, וזה אומר שבעצם הוא דולג, הוא דולף מסביב, ולכן אי אפשר להעלות את רמות התרופה או הטוקסין, מעל רמה מסוימת, וזה אומר שגם אפילו בקוסמטיקה זה קצת בעיה, אבל בוודאי באפליקציות אחרות רפואיות, שבהן היו מאוד רוצים להשתמש בטוקסין, ואי אפשר היום.
אז זה מי, בעצם האינדיקציות שאפשר לפנות אליהן מגיעות, יש מספר מאוד גדול של אינדיקציות, משליטה בשפוכות השתן, דרך מיגרנות, דרך כל מיני רעידות בלתי רצוניות בקונטקסט של דברים שונים וכן הלאה. אז יש הרבה מאוד אינדיקציות שהיו רוצים להשתמש ולא יכולים להשתמש בגלל בעיית הדליגה הזאת. אז חזרתי למידון ושיגרתי לו את הסיפור ואמרתי לו, אוקיי, כשאתה כאילו עם האינפורמציה הזאת, בוא תחשוב מה אתה יכול לעשות, ועכשיו לקפוץ 10 חודשים קדימה, הדבר הבא שקרה זה שלפחות על הנייר, היה לנו עכשיו מולקולה חדשה, שהיא הונדסה מהמולקולה המקורית, ויש לה אתרי קישור, גם לרצפטור שהיום הבוטוקס הקיים נקשר עליו, וגם לרצפטור החדש, שמין הראה שבעצם האפיניות שלו למולקולה הרבה יותר גבוהה, ולכן הקליטה של מולקולה שתתחבר לשני הרצפטורים תהיה הרבה הרבה יותר טובה. ועם הנייר הזה חזרנו לחברות, והחברות עמדו בתור, ואיפסם בסופו של דבר נבחרה להיות הפרטנר לפרויקט הזה, שבעצם מכרנו אותו על נייר, קיבלנו הרבה מאוד כסף למימון המחקר הזה, עשינו רישיון בתנאים מאוד מאוד טובים, וכל זה בגלל שבעצם מצאנו דרך לתרגם את התגלית המדעית למוצר שפותר בעיה מעשית. אז דוגמה שאני מקווה שנותנת לכם קצת איזושהי השראה על אולי איך אפשר לקחת מדע שהוא בסופו של דבר מדע בסיסי ולתרגם אותו למוצר בלי לסטות יותר מדי מהדברים שמעניינים אתכם ושאתם עסוקים בהם מבחינה מדעית. אז הדבר הכי נחמד שקרה, אני עוברת לשקופית הזאת, זה שבעצם אמרתי שהחברות עמדו בצור, והייתה לנו דילמה באיזשהו שלב, האם ללכת עם איפסן, שהיא חברה יותר גדולה, ושיש לה את היכולת להביא את המוצר לשוק, אבל אין לה יכולת של ייצור חלבונים רקומבינטיים, או ללכת עם חברה קטנה בשם סינטקסין, שהיא לא יכולה להביא את זה כל הדרך לשוק, אבל יש לה יכולות מדעיות מאוד מאוד חזקות. ומה שקרה זה שבסופו של דבר, אנחנו החלטנו ללכת עם איקסן, ואיקסן החליטו גם ללכת איתנו וגם לרכוש את סינטקסין, אז הייתה חגיגה גדולה. אז אם נעבור, אז כמה מילים באמת על נושא של דיווי הרעיון, ו... אני לא יודעת אם יש לכם הזדמנות עכשיו או אם זה מעשי להזמין שאלות בנושא הזה, אני לא יודעת, גיל, זה נראה לך מעשי, מי שרוצה לכתוב שאלה, אני אשמח לענות. כן, בוודאי, אם יש לכם שאלות, תכתבו אותה, ומיכל לאחד. או שנעשה את זה בסוף, אני אחכה את זה כמה שניות, ואני לא מישהו. אוקיי, אז נמשיך, גם אפשר אולי בסוף להשאיר אותנו. אז אני רוצה לעבור לשלב הבא באמת, שזיהינו את הרעיון, מצאנו את התכלית שלו, הגענו אליו בפטנט, אני לא נכנסת היום לנושא של פטנטים בכלל, שקיבלתי מזה אוברדול פעם שעברה. אז עכשיו באמת אנחנו נמצאים במצב הזה, ו... הדבר הראשון שאני רוצה להגיד אותם, מבחינת הרחבת היריעה, יש כל מיני דרכים לקדם את הפיתוח של טכנולוגיה. הדרך הראשונה זה להמשיך לבשל אותה בתוך המעבדה. יש הרבה יתרונות לדבר הזה, לפעמים זה קשה, אבל מן הסתם יש הרבה יתרונות לבחינה הזאת שלא צריך לשכפל את התשתית, אפשר להיעזר גם בתשתיות שיש במעבדה, גם ברוחב העירייה מבחינת אנשים ושיתופי פעולה וכן הלאה וכן הלאה.
אז אם אפשר להשיג את המימון ואת הסיוע, אז זה הרבה פעמים דבר מאוד טוב לעשות. אפשר לשים את זה בחברה חדשה, אפשר למצוא שותף תעשייתי שיעשה, שיכנס לקולבורציה עם המעבדה, או שאפשר בעצם לחבור עם שותף תעשייתי קיים, לא חברה חדשה, ולתת להם כמו במקרה הזה של איתן. אפשר, וכל הדוגמאות האלה, דוגמאות שלפחות במקרה של הרווארד, אנחנו עושים כל הזמן, ובדרך כלל מנסים למצוא את הדרך הנכונה לפרויקט המסוים, ולאדם המסוים שמעורב בפרויקט, מבחינת הרצונות שלו, מבחינת המסילות והיכולות. אז הדבר האחרון זה שבשנים האחרונות יש הרבה מאוד הזדמנויות לעבוד עם חברות שבדרך כלל נותנות שירותים ורוצות גם להיות שותפות על בסיס של חלוקת הסיכון והרווח עם מוסדות אקדמיים, ובכך בעצם לייצר לעצמן איזשהו פייפליין של התאמנויות שהן לא רק נותנות עליהן שירותים ומקבלים כסף, אלא גם יש להן חלק באפסייד. אז כל הדברים האלה ניתן לעשות. אני מבינה שחלקכם לא חצופים לדברים האלה, אבל לפחות לדעת שאין דרך אחת. זאת אומרת, באמת, לכל פרויקט יכולות להיות מספר גדול של הזדמנויות שונות, ובתוך הארגונים שאתם נמצאים בהם, יש מן הסתם אנשים שיכולים לעזור לכם, אבל זה שאתם תדעו ותוכלו לשאול ולהציע, יכול לעשות את זה מאוד גדול. אני רוצה בשלב הזה להזכיר שמבחינת הממציא, החוקר שבא עם הרעיון, והוא ממציא על הפטנט, יש ההזדמנות, ואני מציינת את זה פה בגלל שאני לפעמים, או לפחות הנטייה שלי היא להמליץ לחוקרים כן לנסות למנף את ההזדמנות שיש להם דרך זה שהם נמצאים במוסד אקדמי, וזה קשור לתמלוגים. חוץ מאשר חוקרים אקדמיים, אין כמעט אדם בעולם, באופן גורף אני אומרת, זה שיכול לקבל תמלוגים על המצאה מדעית, על תרופה. כשאתם, נניח שאם הייתם קמים היום והולכים ועובדים בנוברטיס, והייתם מגלים משהו חדש בנוברטיס, אז הייתם, כאילו אתם מקבלים מסכורת ואתם מקבלים אופציות של נוברטיס, ואם נוברטיס כחברה היא מצליחה, אז אתם אולי זוכרים בהצלחה, אבל אתם לא מקבלים שום חתיכה מהתגלית שלכם. אם אתם מקימים סטארט-אפ, ואתם מגלים תגלית בתוך הסטארט-אפ, אז יכול להיות שיש לכם אופציות ותקבלו מסכורת וכל מיני דברים טובים, אבל לא תקבלו תמלוגים על ההמצאה. המקום היחיד שבו אתם יכולים לקבל תמלוגים זה אם אתם חוקרים באקדמיה, דרך זה שהמוסד האקדמי נכנס להסכם לייסנס עם החברה, ועכשיו החברה משלמת לאוניברסיטה, משלמת תמלוגים, ואתם מקבלים חלק מהתמלוגים האלה, ובכל מוסד אקדמי זה חלק קצת שונה. אני הבאתי כאן את הדוגמה של הרווארד, אז למשל חוקר בהרווארד שגילה, לא, פיתח נוגדן, נתנו את הנוגדן הזה, נתנו רישיון לאיזושהי חברה, לא משנה אם זה סטארט-אפ שלו, או שזו חברה קיימת, 35% ממה שאנחנו מקבלים חוזר לכיס של החוקר, 15% חוזרים למעבדה של החוקר, אם הוא נמצא שם, אם הוא לא נמצא שם אז לא, אבל 35% האלה רופסים אחרי החוקר הזה עד הקבר וגם לצאצאיו, נכדיו ונימיו. זה משהו שהוא תמיד קיים. אז אני חושבת שיש נטייה לפעמים שבעיקר היא מתחפת על ידי משקיעים וכל מיני בעלי עניין שלאו דווקא מסתכלים על על טובת הממציא, לדחוף את הטכנולוגיה כמה שיותר מהר
מהמעבדה האקדמית, ולפעמים אפילו לעקוף. ואני רוצה להגיד לכם, בתור חוקרים שכן נמצאים באקדמיה, רובכם, שהאינטרס שלכם כפרטים, הוא לא תמיד נמצא ביחד קשר לאינטרס של המשקיעים שלכם, או של כל מיני יועצים שלכם, שאין להם את הפריבילגיה הזאת. זה משהו שאני מציעה לכם לזכור אותו ולחשוב עליו, פשוט כי אני לא חושבת שאתם תקבלו את ההצעה הזאת כמעט מאף שותף אחר שתראו לאורך, נניח, לאורך הברך בתור יזמים. אז עוד פעם, משהו לחשוב עליו, כי אפשר מבחינה כלכלית בהחלט להרוויח כסף מאוד יפה מזה שאתה בעל מניות בעיקר אתה או אתה מקבל מסכורת שמנה בנוברטיס, אבל השירים הבאמת גדולים, ויש לנו בארץ כמה דומות מאוד יפות לזה, הם המדענים שיושבים במוסד האקדמי, מעולם לא רגילם, לא דרכה בשום מקום אחר, והם המהנים הכי גדולים ברשימה הזאת, יש נניח את מיכאל סלע ורות ארנון, שהם כל חייהם היו במכון ומקבלים תמלוגים עד היום מקופקסון והסכומים הם ענקיים ואי אפשר, לא, אי אפשר לקבל כל כך הרבה כסף בשום דרך אחרת. ומישל רבל ועוד כל מיני, יש רשימה די ארוכה בארץ וזה מאוד יפה לראות את זה. ועוד פעם, אין שום, זאת אומרת הפרופורציה שבין גודל התמלוגים שמישהו יכול לקבל היא מונים רבים יותר מאשר אפשר לדמיין לקבל אפילו מהנפקה ענקית או משהו כזה. רק משהו לזכור. ובאמת בנושא הזה אולי נדבר קצת על השאלה הזאת, האם ללכת בדרך של סטארט-אפ או בדרך אחרת, שלמשל לתת למוסד אקדמי לנסות למצוא שותף תעשייתי אחר, ואני חושבת שבאמת יש כל מיני מצבים שבהם הדילמה היא קטנה, מצבים שבהם הטכנולוגיה למשל היא כל כך חדשנית שאין חברה שיכולה לקחת רישיון, אז אם נסתכל על העולם, על הדברים שקורים היום בקאטינג אג' במדע, אז ג'ין אדיטינג וקריספר, אין חברה שיכולה לקחת את זה, לפי דעתי. זאת אומרת, זה משהו שהוא פורח חדשני, שכנראה שצריך חברה שתהיה חברה חדשה, שתקדיש את זמנה ומצאה לעשות את זה. כל מיני טכנולוגיות של, נניח, ביומטיר שהתחילו, שאף אחד לא ידע מה לעשות עם זה. עד היום, אני חושבת, בתחומים האלה, יש מעט חברות שיכולות לקחת אני אכן חושבים על חברה כמו סלקטה פה, שיכולים ככה לתפה לנו פרטיקל וחיסונים, קשה לי לדמיין שאם היו נותנים את זה לחברת, חברה מסורתית כמו סנופי פוסטר, שתנסה לפתח את זה בטח הייתה הורגת לזה אחרי שעתיים. אז יש מצבים שבהם באמת הטכנולוגיה מבקשת את זה. הדבר השני שהופך טכנולוגיה למאוד מתאימה לסטארט-אפ זה שיש רוחב יריעה מאוד מאוד רחב ובאמת מספר מאוד מאוד גדול של אפליקציות שיכולות להיות רלוונטיות ואי אפשר לסמוך על חברה אחת שתפתח את כולן. הסטארט-אפ בדרך כלל יעשה עבודה יותר טובה ולהביא את הטכנולוגיה למצב שבו האפליקציות האלה קל יותר להשתלט עליהם ואז לעשות בעצם הסכמים מול חברות, אבל כשכל אחת מהאפליקציה קצת יותר בשלה. אז אלה מצבים שבאמת בהם זה מאוד מאוד קל להחליט שנפתח הקביף על רישיון לחברה קיימת. ולפעמים אפשר לפעמים יש דילמה, דיברנו על איקסן וסינטקס, לפעמים יש דילמה האם ללכת עם כזה או כזה, האם סטארט-אפ הוא חברה קיימת, ואז זה נשאר קצת באמת תלוי
גם בשאיפות שלכם וגם ביכולת לגייס הנהלה מתאימה, שותף עסקי מתאים שיכול לעזור להוביל את זה, ואם אפשר לעשות את זה, אז אפשר לעשות סטארט-אפ, ואם קשה לעשות את זה מסיבות כאלה מסורות, אז אולי עדיף ללכת באמת על רישיון לחברה קיימת. הנטייה שלי בתור מי שיושבת במשרד פיתוח טכנולוגיה, הרבה פעמים להגיד, אם יש כבר חברה שקיימת מאוד מאוד רוצה, ויש לה כבר את התשתיות ואת הידע ואת ההנהלה ואת הכוח מכירות וכן הלאה, אז צריך לתת לה צ'אנס, אבל לקחת בחשבון שיש סיכוי שבגלל שהיא חברה שלא דווקא בנויה על הטכנולוגיה, אז יכול להיות שהם ישתעממו או התייאשו, ואז צריך להיות מאוד מאוד זהירים ולהיות מסוגלים לקחת את הטכנולוגיה בחזרה, ולתת אותה למישהו אחר, וזה משהו שגם אני אורך הקריירה שלי עשיתי לא מעט פעמים. מבחינת, אז אם, סליחה, אם באמת מחליטים ללכת לכיוון של סטארט-אפ, אז המסלול הוא באמת מהשלב הראשון של רעיון, ושמתי שם את המבילה הזאת של רמל, כי זה באמת שלב שבו אין כסף, צריך כאילו אין ארוחות צהריים בשדות יוקרה, זה רמל וגראז' ועובדים עם מעט מאוד כסף ומנסים לעשות כמה שיותר, בשביל להגיע למצב שיש בו איזשהו פורפוליו פטנטים סביר ו-proof of concept שיכול להתחיל לשכנע משקיעים להשקיע ברעיון, תוכנית עסקית ותוכנית על איך יראה המוצר, ואיזשהו צוות הנהלה התחלתי שיכול בהתחלה להיות וירטואלי במובן הזה שלא כולם עובדים פול טיים, אלא רוב האנשים אולי עושים משהו אחר ועושים את זה במשרה חלקית, אבל לאט לאט בעצם מגיעים לשלב שבו אפשר לדמיין, להתחיל לקבל השקעה מגופים שהם קצת יותר מוסדיים נקרא להם, כמו Venture Capital או Angel Groups, ואני חושבת שכל מי שעשה את זה יודע שצריך לנשק הרבה צפונים בדרך, וזו עבודה די קשה. אז רק ככה לסיין, מבחינת הטיימינג שבו צריך ההחלטה מגיעה לקחת להוציא את הטכנולוגיה בעצם מן המעבדה ולהעביר אותה לחברה, אז רציתי לציין כאן שלפעמים אם אתם רוצים להיות היזם שעושה את זה, אז לפעמים אפשר לקחת, אפשר לקנות לעצמכם איזשהו זמן להתארגנות בזה שאתם לוקחים אופציה לקחת רישיון על הטכנולוגיה, אתם בעצם פונים למשרד לפיתוח טכנולוגיה, אומרים, אני רוצה להיות היזם שיקים את החברה, ואני רוצה אופציה לקחת רישיון, ואפשר לקנות בזה תקופת זמן שבין חצי שנה לשנה וחצי, שתיתן לכם את הזמן להתארגן, למצוא שותפים, לגייס את הכסף וכן הלאה. רוב הארגונים ירצו שאתם תשלמו משהו, אבל בתור ממציאים אני חושבת שיכולה להיות לכם, יכול להיות לכם מנוף די גדול להביא את ההשקעה הזאת למינימום. בסופו של דבר, רישיון ידרוש איזושהי השקעה כספית התחלתית, גם אם רוצים לסלוח לכם את כל הסליחות ולעבוד איתכם בצורה הכי חברית והכי תומכת, עדיין יהיו איזשהם תשלומים שיצטרכו להיות משולמים, ובעיקר מוסדות אקדמיים מאוד רגישים לנושא של ההוצאות על פטנטים שהמוסד הוציא במהלך הזמן שעד הרישיון,
זה נושא שכמעט אף מוסד אקדמי לא מוכן להתקשר עליו. זאת אומרת, ברגע שניתן הרישיון, הם רוצים לקבל בחזרה את הכסף הזה, וזה משהו שצריך להתארגן ולגייס אותו. כשעושים את המסע ומתן על הרישיון, אז תמיד אני רוצה להזכיר, לפעמים כולנו בתור ישראלים, ואולי זה נכון כמעט לכל אומה, אנחנו רוצים לדעת שאנחנו עושים עסקה טובה. אנחנו רוצים שלא יהיו את פריירים, ואנחנו רוצים להרגיש שעשינו מסע ומתן וכן הלאה. אני רוצה להזכיר לכם שלפחות בנושא הזה שברישיון מול המוסד האקדמי שבו אתם מוציאים, אז חלק מאוד גדול מהכסף חוזר אליכם. אז לפחות במקום שבו אתם, יש לכם מה להגיד על זה, אולי זה לא המקום דווקא להתחמצן יותר מדי. מיכל? כי... בסופו של דבר, כן. יש לנו עוד 5 דקות, השעה 3:55. אוקיי. אז השאלה היא מה אנחנו יכולים לעשות, כי אולי יש לאנשים שאלות, אז אולי בינתיים תכתבו שאלות, ומיכל תנסה לסיים בשתי דקות הקרובות. אני האמת היא, אולי אני אתן עוד איזה 2-3 טיפים באמת בנושא, ואז יש המון דברים שאפשר בלייק, ואחר כך אפשר לקבל את המצגת, ואם יש שאלות, אז אפשר לתנות גם אולי שירות. יופי. אבל שתי טיפים שהייתי אומרת בנושא, ואני מקווה שהנושא הזה באמת של הקמת סטארט-אפ מעניין אתכם, אז טיפים שאני לא יודעת אם מישהו ייתן לכם אי פעם, אם אתם רוצים להקים חברה, אז יש בעצם שתי דרכים להתחיל לעשות את זה. אחד, קודם למצוא משקיעים ומנכ״ל וכל מיני כאלה, ואז לבוא למוסד האקדמי ולקחת רישיון, או שאתם בתור ממציאים יכולים ללכת ולקחת הרישיון, ואז כאילו להחזיק אותו אצלכם ומשם לגייס את המשקיעים. היתרון בדרך השנייה, למרות שהיא קצת יותר קשה בשבילכם, כי אתם צריכים בעצם להיות היזמים ולרוץ ולעשות את זה, היתרון הוא שאתם בעצם תוכלו להחזיק אצלכם חלק הרבה יותר גדול מהחברה, במקום שמשקיע ילך ויקח את הרישיון ויקח 95% ויתן לכם 5%, אז אתם יקחו את הרישיון מהמוסד האקדמי ואתם תיתנו למשקיע, והמנכ״ל יקבל 5%. אז משהו שאני לא יודעת אם הוא מדבר למישהו היום, או מישהו היום נמצא בסיטואציה הזאת, אבל אפילו אם תזכרו שמיכל אמרה משהו וצריך לחזור אליה ולשאול מה זה היה, אני חושבת שזה טיפ מאוד מאוד חשוב. הדבר השני זה שתזכרו שרוב הסיכויים, קחתם רישיון, משהו בדרך דפק, ואתם תצטרכו לחזור למשרד הזה, והם מאוד יעריכו את זה שהייתם נסבלים במשא ומתן, והייתם אולי נדיבים במשא ומתן, ויהיה להם בפסקה לעזור לכם אחר כך, אז עוד פעם, לא להרגיש שזה המקום שבו אתם צריכים להיות הכי חזירים שהייתם אי פעם. עכשיו, מבחינת באמת, שוב, עצות מעשיות, אם יש לכם רעיון שאתם רוצים לקדם אותו, תעשו כל מאמץ למצוא מישהו בכיר שעשה כבר שיהיה המנטור שלכם. דרך שהיא דרך לא פשוטה, הרבה פעמים יש באמת עליות ומורדות, ואני עוד לא ראיתי טכנולוגיה שבאמת עבדה כמו שצריך, ורצה ועלם הצד המבחרי היה בדיוק כמו שקיבור וכן הלאה. אז לכם, כפרטים שהולכים לתת למסע הזה בטריטוריה שהיא לא טריטוריה מוכרת לכם, אם אתם יכולים למצוא מישהו שילך איתכם בדרך הזאת ושייצג אתכם בתוך כל האינטרסים, כי למשל מנכ"ל החברה הוא מהר מאוד ייצג את החברה, הוא לא ייצג אתכם, והרבה פעמים האינטרסים שלכם יתפצלו מהר מאוד מהאינטרסים של החברה. אז אם אתם יכולים למצוא מישהו שהוא באמת נאמן לכם, זה יעשה הבדל ענק. שונה מזה, זה פרטנר שיודע לעשות את המסע הזה ומבין את הצדדים העסקיים, מבין את הצדדים האופרטיביים, ואתם צריכים איתו גם מישהו כזה, אבל הוא מישהו אחר מהמנטור, אני מקווה שהמסר פה הוא ברור, והוא מייצג יותר את הביזנס באמת, לטובת כולם ולטובת הביזנס, לא דווקא לטובתכם. והדרך להגיע לשנם פרוטל זה באמת דרך נטרוקינג, אני בטוחה שאני לא ראשונה שאומרת לכם את זה, אבל יש כל מיני
פורומים וכל מיני הזדמנויות להיחשף גם לתעשייה, גם למשקיעים, גם ליזמים וכן הלאה. וגם אם אתם, אין לכם היום רעיון, ואתם לא בטוחים אפילו שאי פעם יהיה לכם רעיון, אני מציעה לכם בתור אנשים שרוצים להרחיב את אופקיהם ולהיות מדענים יותר טובים, אני מציעה לכם לנסות להגיע לחפה הזאת, כי פשוט תעשיר את עולמכם ואת הידע שלכם וגם תתרום למדע. בואו נתראה לעתור, ואם יש שאלות... כן, אני רואה פה שאלה מתמרי, את רואה אותה, מיכל? אז תמרי שואלת, היא קודם כל מודה לך על ההרצאה, היא שואלת האם יש אפשרות לקבל שירותי ייעוץ דומים למה שאת במשרד שלך עושה, אם אתה מחוץ לאקדמיה. למשל, יש לה פטנט מאושר בתחום רפואת השיניים, והיא צריכה עזרה באפליקציות בדומה למה שסיפרת על בוטוקס. אני אשמח לענות על זה, אבל אני לא הצלחתי לשמוע את כל השאלה. כן, בקיצור, מה שהיא שואלת זה, היא לא כרגע באקדמיה, מי יכול לעזור לה? היא לא באקדמיה, מי יכול לעזור לה? הבנתי. אז אני חושבת, אוקיי, זה באמת, הרגע הגענו עוד כמה יותר תעליות באקדמיה אשר לא באקדמיה, אבל יש, מה שהייתי אומרת, ויש לך רעיון, תמר, זה... כן, יש לה פטנט מאושר. יש לה פטנט מאושר. פטנט מאושר? אוקיי. היא מחפשת מישהו שיעשה לייסנסים של הפטנט, אני מעריך. אוקיי. אז אני חושבת ש... ובאיזה... איפה תמר? אני מסתכלת מאיפה תמר מצלצלת. אז היא כותבת כן באקדמיה, אבל הפטנט מחוץ לאקדמיה שבה אני נמצאת. זאת אומרת, יש לה פטנט... ממוסד קודם שהייתה בו, אני מעריך. הבנתי, וזה בבוסטון, אני מבינה. נשמע ככה. אוקיי, אז באמת, אני חושבת שזה כאילו האתגר ולנסות למצוא את הפותף שיכול להשלים, ומבחינת נטוורקינג, אולי אני אקפוץ כאן, אני כתבתי, אם אתם רואים עכשיו את הסלייד, אז רשמתי רשימה שמנסה לתת ריסורסס על איפה, למשל, אם אתה בבוסטון, אז אתה יכול ללכת למאס קונקט פרוגרם, למשל. זה על ידי, זה פרויקט שמומן על ידי מס ביו, והמטרה שלו היא בדיוק לבנות צוות שמביא את כל היכולות סביב רעיון. וזה לא פתוח רק לאקדמיה או רק לתעשייה, זה פתוח לכל אחד שרוצה. אז זו דוגמה, MIT Enterprise Forum פתוח לכל אחד, ויש שם באופן טבעי מתקבצים שם אנשים שאו שיש להם רעיונות או שמחפשים רעיונות של אנשים אחרים. אז כאן יש רשימה כזאת, ואני חושבת שהסלייד הבא מדבר על באמת על ריסורסס כאלה בארץ. וברמה שהפנאי המועט שיש לי, אני מוכנה לנסות לראות אם אני יכולה לעזור להסמוק לאנשים ספציפיים, אז אפשר להסמוק למה. אני רק רוצה להוסיף שההרצאה הזאת של מיכל היא מוקלטת כרגע, זה יהיה באתר היוטיוב שלנו, אז כולכם תוכלו להסתכל ואז לראות את כל הסליידים, בנוסף נשמח גם לשלוח את זה אליכם. אני חושב ש... ההרצאה הזאת, זאת הייתה אחת ההרצאות היותר טובות ששמעתי בזמן האחרון של ביוברוד. מיכל באמת הכינה, עבדה קשה, רואים שהיא עבדה קשה והכינה הרבה ריסורס, ובדיוק את התשובות שמעניינות את הקהל של ביוברוד, שהוא בעיקר אנשים שנמצאים כרגע באקדמיה ומחפשים את השלב הבא. אז אני חושב שאני מודה לך מיכל, לא רק מגיל, אלא מכל האנשים שנוכחו וכל האנשים שיצפו בריקורדינג ובעתיד.
אז באמת עבודה מאוד יפה מיכל, ואני מאוד נהניתי לשמוע את זה, ואני בטוח עוד פעם שכולם נהנו. אני רוצה להגיד דבר אחד, זה מאוד מאוד קשה, כאילו, אני לא העברתי חמישים וובינארים בהיסטוריה שלי, וזה הרבה יותר קשה להעביר וובינאר, כי אתה לא רואה את הקהל שלך, ואתה לא יודע אם מהנהנים או נרדמים, מפעקים או מתאבדים. אז אני מקווה ש... אז באמת אני רוצה להזמין כל אחד מכם, יש לכם שאלות או מרגישים שלא כיסיתי, אז בבקשה, אתם יכולים לכתוב לי, הכתובת אימייל שלי נמצאת על האתר שלנו, ואתם תעשו גוגל, אז אני שם, וכדי שאני לפחות ארגיש שבאמת כיסיתי מה שכיסיתם, אז... אני רואה בצ'אט שלפחות מספר מהמשתתפים מאוד נהנו, אז... ואני אומר לך בתור אחד שצפה ברוב הוובינרים שלנו, זה באמת היה אחד מהטובים, באמת תודה רבה, ותודה לכולכם שהשתתפתם, ואנחנו נעדכן אתכם בקרוב לגבי הוובינרים שיהיו בעתיד, ושיהיה אחר הצהריים טובים למי שנמצא בארצות הברית, ולילה טוב למי שנמצא בישראל, אז תודה רבה מיכל. יופי, תודה לכם.